נציב יום זיוו זרע חי וקיים לאליהו בן אורה תאומים מהרה. אמן. ורפואה שלמה לאורה בת נעמי מהרה. אמן. ביר ישראל את היד הגדולה אשר עשה אדוני במצרים. אתם הולכים לשמוע משהו מיוחד. לכבוד שבת קודש. על הכתוב בתהילים, הבו לאדוני בני אלים. אומר הרב הצדיק, מורנו הרב רבי צבי, בנו של הבעל שם טוב, זכותו תגן עלינו, אמן. אמן. אלים, ראשי תיבות. יפה, מי אמר? יעקב אבינו לא מת. איי, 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 וצריכים אנחנו להבין מה העניין של השם אלים. יעקב אבינו לא מת. הבו לאדוני בני אלים. מה זה אלים? ראשי תיבות. יעקב אבינו לא מת. ויש לומר כאן מה שמצינו בזוהר הקדוש. בדף יוד ג' ביר ישראל את היד הגדולה אשר עשה אדוני במצרים. אמר ביהודה, זקן זה שירד עם בניו בגלות מצרים וסבל והכניס את בניו בגלות מצרים, הוא ראה ממש את כל אותן הנקמות והגבורות שעשה הקדוש ברוך הוא במצרים. זה מה שאומר הכתוב בקריעת ים סוף. ביר ישראל, מי זה ישראל? ישראל, אבינו. יעקב אבינו נקרא ישראל. ישראל סבא. ביר ישראל, ישראל ממש. ואמר ביהודה, העלה הקדוש ברוך הוא לאותו זקן, ואמר לו, קום, וראה את בניך יוצאים מתוך עם חזק. קום, וראה את הגבורות שעשיתי בשביל בניך במצרים. זוהר הקדוש. בהמשך הדברים אומר הזוהר ומבאר, שהעניין הזה שיעקב הינו יראה במו עיניו את בניו יוצאים ממצרים, היה כלול בהבטחה שהבטיח הקדוש ברוך הוא ליעקב. כשהגיע הזמן לרדת למצרים, כתוב, ויאמר אלוהים לישראל, אל תירא מרדה מצרימה, כי לגוי גדול השמחה שם, כי ירדו בשבעים נפש ויצאו מיליונים. אנוכי ארד עמך מצרימה, ואנוכי אעלך גם עלו. אני אעלה אותך שאתה תראה בעיניך את גאולתם של ישראל בצאתם ממצרים. והנה כידוע הפסוק, ביר ישראל את היד הגדולה אשר עשה אדוני במצרים, זה נאמר על הנס של קריעת ים סוף. ומכאן שהביא הקדוש ברוך הוא ישראל סבא, את יעקב אבינו, שיראה את הנס של קריעת ים סוף. וצריכים אנחנו להבין למה הראה הקדוש ברוך הוא יעקב אבינו דווקא את הנס של קריעת ים סוף. למה לא הראה לו את עשרת המכות? למה הקים אותו דווקא בשביל לראות את קריעת ים סוף? מה? מה היה שם? מה היה שם? אז נביא להקדים מה שכתוב בגמרא בתענית ה'. אמר בי יוחנן, יעקב אבינו לא מת. אמר לי וכי בכדי ספדו ספדניה. וחנתו חנתיה. אז אמר לו וכי בחינם ספדו אותו סופדים, כמו שכתוב בכתוב, וחנתו אותו החונתים. אמר למקרא אני דורש, יש לי פסוק, אני לא מעניין אותי מה אתה אומר. הפסוק הזה אחרי כל מה שכתוב, כתוב בירמיה מ"ו כבזן, ואתה אל תירא עבדי יעקב ואל תחת ישראל, כי הנני מושיעך מרחוק ואת זרעך
מארץ שבים מקיש הוא לזרעו מושיעך ואת זרעך מה זרעו בחיים אפו בחיים המפרשים תמאים הרי הקושיה במקומה עומדת אם יעקב אבינו לא מת אז איך חנתו אותו החונטים ואיך ספדו לו הסופדים יש לומר מה שמצינו בגמרא שהקדוש ברוך הוא קרא לי יעקב בשם אל ככתוב במגילה יוד ח' מניין שקראו הקדוש ברוך הוא ליעקב אל שנאמר ויקרא לו אל אלוהי ישראל זאת אומרת אלוהי ישראל קרא לו אל ויקרא לו אל למי הוא קרא? ליעקב אבינו הנקרא ישראל ויקרא לו אל ישראל קרא לו אל מי קרא לו אל? אלוהי ישראל ונכאורה תמו הדבר איך קרא הקדוש ברוך הוא ליעקב שהוא בשר ודם בשם אל? לפי המבואר, הכוונה כאן היא כך, כמו שהקדוש ברוך הוא אל חי וקיים לנצח נצחים, כך יעקב אבינו, שזכה לעמיד 12 שבטיה, שמהם נתהוו כל ישראל, שהם נצחיים, אז כאילו נשארו בחיים לתמיד, כמו שהבאנו מזרעו בחיים, אף הוא בחיים. מה זרעו זה בני ישראל בחיים? אף הוא בחיים? יש עוד לומר, שהנה המצרים, הם שורש הטומאה, והם רצו לעקור את ישראל, שלא ימשיכו ללכת בדרכו של יעקב אבינו, כדי שיחשב בבחינת מת, שכן רק מי שזרעו בחיים, אף הוא בחיים. מי שזרעו בחיים, חי חיים של קדושה, כמו שכתוב בתחי רוח יעקב, כשהוא שמע שיוסף עדיין בקדושתו, אפילו שהוא במצרים, אז כתוב בתחי רוח יעקב. אז זאת אומרת, מי שהזרע שלו נשאר בחיים והם חיים בחיי קדושה, גם הוא נחשב בחיים. אבל אם הוא השאיר ילדים שהם רשעים, שהם נקראים מתים, רשעים בחיים קרויים מתים, כי השם אומר כי לא אחפוץ במות המת, כי לא אחפוץ במות החי צריך להגיד, לא אחפוץ במות המת, אם הוא מת מה צריך לחפוץ? אלא רשעים בחיים קרויים מתים, מתים רוחנית, ממילא, אז גם הוא נחשב ההורה מת, נחשב מת. רק מי שזרעו בחיים, אף הוא בחיים. זאת אומרת, זרעו חי בחיי קדושה. לכן אחרי שמת לוי, שהוא האחרון שבשבטים, אמר פרעה לעמו, הבה נתחכמה לו, בואו נחפש תחבולות איך לקלקל את ישראל. שלא ילכו בדרכו של יעקב. כדי שיחשב יעקב בבחינת מת, חס ושלום. מה שהמדינה היום רוצה לעשות לכל החרדים והכל, לערבב אותם והכל, בשביל שלא יהיה להם חיים של קדושה. ובאמת הצליחו קצת לקלקל את ישראל המצרים, כמו שכתוב, וירעו אותנו המצרים. האלשיך הקדוש אומר שהמצרים עשו אותנו רעים וחטאים. וירעו אותנו, עשו אותנו רעים. כמו שמצינו בקריעת ים סוף, שכתרג השר של מצרים, ואמר, מה נשתנו אלו מאלו? הללו המצרים עובדי עבודה זרה, והללו ישראל עובדי עבודה זרה, כי הצליחו לקלקל את בני ישראל. והנה אמרו חכמים זכרונם ברכה, שהמצרים הצליחו להשקיע את ישראל בממתת שערי טומאה. 49 שערי טומאה מתוך 50. והם נלחמו המצרים להשקיע אותם בשער ה-50 של הטומאה. שאז היו נעקרים ישראל לגמרי מקדושתם, והיו נכנסים לתהומות הטומאה בלי אפשרות לצאת.
כי משער החמישים של תומעה אי אפשר לעלות. עכשיו תקשיבו דבר שלא ידעתם. הבני יששכר אומר, זאת הסיבה ששמונים אחוז מעם ישראל לא יצאו ממצרים ומתו במכת חושך. כיוון שהם שקעו כבר בשער החמישים. ולכן, גדולה הייתה הסכנה שבה היו נתונים ישראל כשעמדו על שפת הים. תקשיבו טוב עכשיו איך הכל מרומז בכתובים. כי ים סוף רומז על הסכנה הרוחנית שבה היו ישראל נתונים, שלא ישקעו חלילה גם בשער החמישים, שמספר חמישים מספרו ים, גימטריה ים. ים זה עשר, במם 40 זה 50, ולכן הוא נקרא ים סוף, כי שער החמישים הוא הסוף של הטומאה, ואין למטה ממנו. ורצו המצרים להטביע את ישראל שם, שלא יהיה להם תיקון לצאת מציפורני הטומאה, ולכן הם נקראים מצרים. מצרים זה מצר ים. השער לשער החמישים. מצר, שער לים. ים זה חמישים שערי טומאה. מצרים. אם היו מצליחים המצרים חלילה להכניס את ישראל בשער החמישים, לא היה מי שימשיך בדרכו הקדושה של יעקב אבינו. ולא היה שייך להגיד, יעקב אבינו לא מת. שרי לא הניח בנים כמותו שהולכים בדרך הקודש. אז ממילא היה מת, כי מה הועיל שהביא 12 שבטיה ואין אף אחד לא קיים יותר? אז הוא מת. נעקר. כל השושלת. וזה העניין שרצו מצרים להטביע את ישראל בתוך הים. כי ים הוא ראשי תיבות. יעקב מת. הם רצו שהוא לא יהיה. אבל הקדוש ברוך הוא קרע את הים. קרע את הים. קרע את התיבות יעקב מת. קרע. את היוד שם בצד. את המם שם בצד. קרע אותם. מה הכניס באמצע? את המילה אל. מי זה אל? יעקב! יעקב נקרא אל. אז הוא הכניס את האל באמצע להורות שיעקב אבינו חי וקיים. ואם אתה מכניס את האותיות אל בתוך ים, אתה מקבל יעקב אבינו לא מת. יוד א' למד מ' זה יעקב אבינו לא מת. הם רצו יעקב מת, הוא הכניס את האל ונהיה אלים. וזה מה שכתוב בכתוב, אל מוציאה ממצרים. אל מוציאה ממצרים, דווקא אל הוציא אותם ממצרים. ממה? מהמצר של ים, של חמישים שערי טומאה. על ידי שהכניס את האותיות של אל בתוך ים, לרמוז שאבינו יעקב לא מת. וזה רומז לנו דוד המלך בתהילים. הבו לאדוני בני אלים. מה זה הביאו לאדוני בני אלים? שנשארו הבני יעקב אבינו לא מת. בני, יש בנים, יעקב אבינו לא מת. ואפילו פרעה רשע הודה בכישלונו להטביע את ישראל בים סוף. ואמר גם הוא, בשעה שהוא היה בתוך המים, הוא שמע את השירה מישראל, שאומרים מי חמוך באלים אדוני, גם הוא אמר, מי חמוך באלים אדוני. עכשיו מובן לנו מה שאמר הזוהר הקדוש, ביר ישראל את היד הגדולה, דווקא בקריעת ים סוף, שהם רצו להכניס אותם שערי חמישים טומאה. והכל, אז הראה לו הקדוש ברוך הוא שהוא מציל את עם ישראל, את הבנים שלו, ומה הוא בחיים, מה זרעו בחיים, אפו בחיים, הנה הם נשארו. הראה לו, הבטיח לו, עלך גם עלו.
אל תירא מרדה מצרימה, כי זה מקום טומאה, ערוות הארץ. אז הוא פוחד שלא יצאו משם. אם ייכנסו לשם, לא יכולים לצאת משם. הבטיח לו, אל תדאג, לא רק שהם יצאו, גם אותך אני אעלה לראות. העלך גם עלו. ועל זה מעיד הכתוב, וירא ישראל. לא כתוב בני ישראל. וירא ישראל את היד הגדולה. שהקדוש ברוך הוא את ישראל, ממש, כדי להראות לו את הנס של קריעת ים סוף דווקא, שיראה את הכישלון של מצרים להטביע את בניו בים סוף, בתוך החמישים שערי טומאה, שזה סוף הטומאה, ושיראו כל ישראל, שישראל סבא, יעקב אבינו, לא מת, אלא מה זרעו בחיים, אף הוא בחיים, אמן ואמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רוסו הקדוש ברוך הוא זכות ישראל, לפי כוח רבו עולם תורו ומצוות, שנאמור אדוני ושלמה צדקו יגדיל תורו.